חוזר הביתה, אל החיבור אליך. אני חוזר הביתה ויודע אותך. החברים שלי נותנים לי כוח, לעולם לא לשכוח שהחיפוש היחידי במציאות הוא החיבור אליך. כשכל אחד מהם רוצה אליך, לשוב ולקבל את תכונותיך, הם מבצעים אז את הכלל של אהבת לרעך כמוך. כי אהבת החברים בדרך בונה הגשר אליך למלך, אל הערך של הקבוצה השלמה. אני חוזר הביתה, אל החיבור אליך. אני חוזר הביתה ורואה אני חוזר הביתה, אל החיבור אליך. אני חוזר הביתה ויודע אותך. החברים שלי נותנים לי כוח, לעולם לא לשכוח שהחיבור